איך חברים, אני נמצאת עכשיו בקומבני וליד המקרר של הניגיריס, שזה אחד מהאכלים הכי אהובים עליי. אני יודעת שגם בארץ התחילו. אז יש לי פה שני ניגיריס די מיוחדים, כאלה גדולים. תראו, זה ענקים הם. אז אחד מהם, איך קוראים לזה? פקודן. פקודן. זה אומר פצצה, פקודן. אני יודעת שגם בארץ יצא חנויות של ניגיריס, אבל זה משהו מיוחד. זה גודל ענקי. בדרך כלל זה הרבה יותר קטן. אז יש בפנים כל מיני מרכיבים מעורבבים, שבדרך כלל באוניגרי זה רק מרכיב אחד, אם זה טונה או רק ביצי דגים או מאכל יפני או אצות. ויש פה גם אמבושי שאני גם מאוד אוהבת. ובוא נתנו אותם. אוקיי, חברים, אני ליד המקרר של המשקאות, ומה שמיוחד במשקאות האלה, כל זה סוגים של תה. כל מיני תה ירוק, תה שחור, אורנצ'ה, כל מיני, ומאוד מאוד פופולרי ביפן, ונורא נורא בריא. אבל ראינו תה ירוק מיוחד, שעולה ₥1,000, שזה בערך $10, זה המוח, סליחה, זה אפילו 1,080 ין, זה המחיר אחרי המס. ויש לי את הבקבוק הזה, כולו זכוכית, ויש לו איזה עטיפה נחמדה, אולי זה תה בייחוד. אז אני הולכת לקנות את זה ולטעום. אוקיי, חברים, אז לקחנו קינוח יפני בקומביני, קוראים לזה? קורו מיזו קינאקו. קינאקו. קינאקו זה האבקה הזאת שאתם רואים, ורון מאוד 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 אוהב אותה, ומעל זה יש מין מוצ'ים שקופים. אז בוא נטעם, איתדה גימאס. אני מאוד אוהב קינאקו, מאוד טעים. כן? תביא לי ביס. אוקיי, אני עכשיו טועמת מהסוף קרים והקינאקו. נראה טוב. וואו, מאוד טעים. מאוד אוהב קינאקו. מאוד מאוד טעים. אוקיי, עכשיו אני טועמת עם המוצ'י. משתולב יפה. אז טעמנו מהגלידה והקינאקו והמוצ'י. עכשיו יש את הברד למטה. מה זה? מעניין לי. הקורומיצו. זה הקורומיצו? קורומיצו. זה הקורומיצו. זה הברד הזה פה למטה. לא נטעם. וואו, הכל משתלב כל כך טוב. זה טעם מאוד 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 יפני. רוב הקינוחים הם ככה בקיץ. קינאקו ומוצ'י. והרוטב המתוק הזה. זה עובד. מאוד עובד. הנה הבקודן שלנו, הניגירי עם הפצצה האלה, ככה קוראים לזה. אז זה גודל ענק, תראו את זה, וואו. אז בוא נטעם איזה ראשון? זה? בוא נלך עם זה. ככה זה נראה בפנים, וואו. יש סלמון, יש פה אצות יפניות כאלה. רק בכל שכבה, זה אחר. אתה רואה? כל שכבה משהו אחר. אז בואו נטעם. קרח יפני. מאוד. זה קרח יפני. אין פה לחם, יש פה אוניגרי. אני מאוד אוהבת אוניגרי, אני אוכלת כל בוקר, אבל זה יכול להשביע אותך להרבה זמן. נהדר. איך אהבת? דווקא אני אוהב את זה יותר מהאוניגרי הרגיל, חוץ מהגודל. כי אני מתעייף מהטעם הפשוט של האורז. כן, בדרך כלל זה רק אורז ומרכיב אחד. פה יש כמה מרכיבים בתוך האוניגרי. אוקיי, בוא נאכל את הבא. זה הבא שלנו. בוא נפתח. מנטייקו, זה מה שיש בפנים, ביצים כאלה שהן קצת חריפות עם מיונז. ועוד משהו, נראה לי עוף או דג. עוף? נראה לי זה עוף. אוקיי, כך. בוא נטעם. והרבה מיונז. ביפן אוהבים מיונז. טעים. וואו. שני אוניגיריס האלה טעימים. זה ימלא אותך. הבעיה שזה יותר מדי בך. לא, יותר מדי, אבל אין מספיק חלבון בזה. הרוב זה פח נורא. אז לא רע. צריכים עוד משהו. יום,
אז זה כל הקטע של אוניגירי וקרחים בעיקרון אין הרבה מה? איך אמרת? חממות? לא חלבון? זה כמו בעיקרון כן, קרח יפני מלא פחממות וקצת חלבון אותו דבר עם לחם או פיטה תלוי מה שמה בתוך הלחם או פיטה אוקיי, זה נכון אבל פה יש קצת, זה נראה טעים ממש אהבתי את זה קריך פסטרמה וחמוצים ויכול זה הרבה פיטה סלט בלי עכשיו הם יוצאים אחרת עם טבעים אני אהבתי את שניהם שניהם אני אגיד את נהדרים אוקיי נדבר למשקה בוא ניתן את המשקה ככה, אתה ראשון שווה את האלף ין, את ה-10 דולר? זה ירוק, זה הכל. זה הכל. עכשיו אני הולכת פתאום. תירוק לגמרי. כמו שקונים במכונה שתייה, פשוט תירוק רגיל. כן. אני לא יודעת אם זה שווה את האלף ין. לא, זה לא שווה. לא. והמקרר היה ריק. Yeah. רק נשאר עוד שתיים. נכון, קנינו את בין האחרונים. זה כזה, אנחנו כאלה פריירים, הצטרפנו לפרייר. כן, קונים בגלל שיש, זה זכוכית ויש לו עטיפה חמודה, אבל אין לנו סקרנים, כאילו אולי זה איכות טובה או משהו. עדיין, אני לא, זה, אוקיי, יש לו טעם קצת שונה, כן? אבל לא שווה לקנות ב-10 דולר, מה שכן. תקנו את הרגיל, הרבה יותר זול. וזהו חברים, אני מקווה שנהנתם מהקומביני, איך נקרא לזה, סיור בקומביני? טעימות בקומביני! ותודה רבה שצפיתם, אם אתם רוצים לראות עוד סרטונים כאלה, פשוט תירשמו לערוץ ותראו אותנו זוללים ומנסים דברים חדשים ומשחקים ואתם רוצים לשמור איתי קשר אפשרי, כל הקשרים פה למטה. ג'נה! זה מקצועני, כמו בתמונה. היפה. אז שברתי את זה ככה, וכל השוקולדים יצאו מפה ויצאו מפה.